בוקר טוב. אנחנו מציינים היום את ישיבתה האחרונה של הממשלה ה-33, ואנחנו נערכים לישיבה הראשונה של הממשלה החדשה. אני תמיד מתייחס לתפקיד הובלת המדינה כקבלת פיקדון יקר, המדינה, והאחריות שלנו, שלי כראש ממשלה ושלנו כממשלה, להחזיר אותה לציבור בטוחה יותר, משגשגת יותר, מפותחת יותר. כשאני מסכם את הפעילות של הממשלה ה-33, אני יכול לומר בהחלט שלמרות הקשיים, והיו הרבה, בכל הגזרות, קידמנו בשנים הללו את מדינת ישראל בשלושת הצירים האלה שתיארתי. בשנתיים ומעלה, מאז שהממשלה הזאת קיימה את ישיבתה הראשונה, לא פסק האזור מסביבנו לגעוש ולסעור. ולמרות הניסיונות הרבים לאתגר אותנו בגבולות שמסביבנו, הדפנו את כל הניסיונות הללו, בלי יוצא מן הכלל. מחיזבאללה בדרום לבנון, דרך הניסיונות של איראן לפתח נגדנו חזית חדשה מרמת הגולן, דרך הניסיונות הבלתי פוסקים להחדיר נשק מתקדם מסוריה לתוך לבנון, ועד למאמצי החמאס לבצע נגדנו פגיעה אסטרטגית בדרום. במבצע צוק איתן הנחתנו על החמאס את המכה החזקה ביותר שהוא ספג מאז הקמתו. אנחנו ערוכים לכל התפתחות שתהיה מהחזית הזאת. מעל הכל, פעלנו בלי הפסק מול ניסיונה של איראן להתחמש בנשק גרעיני. המאמץ הזה בעיצומו, אנחנו לא נפסיק בו, אנחנו נתמיד בו, נשמור על זכותה של ישראל להגן על עצמה בכל תנאי ובכל מצב. בתחום המדיני אנחנו עשינו ניסיון נוסף לקדם הסדר עם הפלסטינים, אך שוב כשהיה צורך לקבל החלטות קשות, אבו מאזן החליט לנטוש את המשא ומתן, הוא פנה באופן חד צדדי ובניגוד לכל ההסכמים לזירה הבינלאומית, הוא נטש את המשא ומתן ונכנס להסכם, לברית למעשה עם החמאס. בזירה המדינית התחלנו לפתח שווקים חדשים לכלכלה הישראלית, זה גם בזירה המדינית וגם בזירה הכלכלית, עם כלכלות הענק של אסיה, הודו, סין, יפן, והצטרפנו כמשקיף לברית הפסיפית באמריקה הלטינית. אנחנו מפתחים תעשייה חדשה, חיונית לעתיד האנושות, בדמות ביטחון הסייבר. זו התפתחות מהירה מאוד, דרמטית מאוד. אנחנו מייחדים לה משאבים רבים לרבות היחידות המיוחדות של צה"ל, וההנחיה שלי היא לא רק לפתח את היכולת הזאת למען ביטחונה של מדינת ישראל, אלא לשלב אותה בבאר שבע ובנגב עם היכולת האקדמית שלנו ועם פיתוח תעשייתי לחברות ישראליות ולחברות זרות, והדבר הזה קורם עור וגידים לנגד עינינו, הוא משנה את פני הנגב ולמעשה משנה את פני המדינה. הוא יהפוך וכבר הופך את באר שבע לבירת סייבר עולמית. אנחנו העלינו פעם נוספת את שכר המינימום, האבטלה ממשיכה להיות נמוכה, דירוג האשראי של ישראל יציב, לא דבר של מה בכך בטלטלות הכלכליות שעדיין מטלטלות את העולם. בנוסף אנחנו המשכנו בחיבור מואץ של הנגב והגליל למרכז. בשש השנים האחרונות סללנו פי 2 מסילות ברזל מאשר בשש השנים שקדמו לכך, ואנחנו עושים זאת גם בכבישים וגם במחלפים, עוד ידנו נטויה. בלמנו לחלוטין את ההסתננות הבלתי חוקית לגבולותינו, זה דבר ששום מדינה בעולם המערבי לא הצליחה לעשות. הגדר שבנינו הוכיחה את עצמה לחלוטין, הוספנו על כך אמצעי חקיקה ואמצעי שיטור, אמצעים אחרים, ואני מציין את זה על רקע המגמה ההפוכה שמתרחשת כרגע במערב אירופה, בשעה שבאירופה נרשמת עלייה של 100% במספר המסתננים הבלתי חוקיים שנכנסים אליה. מישראל יוצאים בכל שנה אלפי מסתננים.
זה הישג מאוד חשוב למען הבטחת דמותה ואופייה של ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. אין ספק שהמלאכה לפנינו עוד מרובה, ואני מבטיח לעשות הכל כדי שהממשלה הבאה תמשיך בה ותוסיף עוד פעולות חשובות רבות בתחומים שונים לביטחונם ורווחתם של אזרחי ישראל. אני רוצה להודות לחברי הממשלה היוצאת, פעם נוספת לך לימור, גם לחזק אותך בימי אבלך, ואני מאחל לכולנו המשך עשייה למען מדינת ישראל, כדי לבצר את ביטחונה, להבטיח את שגשוגה וכמובן להמשיך את פיתוחה. תודה רבה לכם.